שלום לכם. האם כמוני גם אתם מוטרדים, מודאגים מהקצנה בחברה, מהשיח ומהפוסטים המתלהמים ברשתות, מהשיסוע בחברה? האם אתם מעוניינים לדעת מה גורם לזה וכיצד מחלימים מרפאים זאת? לאחרונה ובכל פעם שפורץ אירוע ביטחוני או אמירה מעוררת מחלוקת, אנו מתוודעים לשיח המתלהם בציבור. ימני, שמאלני, אשכנזי, ספרדי, דתי, חילוני. וברשתות החברתיות הפוסטים מלאים בביטויים שעדיף מלהזכיר. שיח זה למעשה משקף תודעה של קוטביות. קוטביות בין פלוס, מינוס, טוב, רע, שמרנים וליברלים. תודעה קוטבית היא בריאה וחשובה לדינמיות, להתפתחות ולאיזון החברתי. אלו הפכים המשלימים זה את זו. אך תודעה קוטבית לא בריאה, גורמת לנפרדות ולהבדלה, ועלולה להוביל לשיסוע וניכור חברתי. אז כיצד מחלימים את הקוטביות בחברה? תודעה קוטבית לא בריאה למעשה משקפת את הקוטביות ברמת האינדיבידואל. איננו מסוגלים להכיל או מדחיקים היבטים מסוימים. בתהליך ההחלמה, אחרי שלב הסבל וחוסר האונים, הנגרם מהכאב או ממחלה או ממשבר כלשהו, אנו מוצאים את עצמנו מול ההבנה שיש כאן קשר. משהו התרחש שהוביל להתפרצות המחלה, ואיכשהו אני קשור לזה. כאשר משבר בריאותי פורץ, הנטייה היא להסתכל על החלק. זה הגב, זה הברך, זה הלב החלש. אך רגע, האם הברך קשורה לעמוד השדרה ועמוד השדרה קשור ללב? בוודאי, הכל קשור בכל. על מנת שקשר יתקיים, יש צורך בשתיים. ובכל קשר יש קוטביות, הפכים, ולכל קוטב אנו נותנים שם, זכר, נקבה, חלש, חזק. הקצוות הם רק למעשה ביטויים שונים של אותו אחד, אני. כשאנו בשלב הלא בריא של התודעה הקוטבית, אנו מזדהים עם צד אחד ומתכחשים לצד האחר. אנו מחצינים תכונות שאנו חשים טוב איתן, ביטחון, חוכמה, ומנגד מדחיקים, מסתירים, היבטים שאנו חוששים מהם. חוסר ביטחון, בושה, עלבון ועוד. הטרגדיה היא שההיבטים שאנו מתכחשים להם למעשה מנהלים אותנו ופורצים במחלות ובהתנהגויות של רוב אלימות. ריבוי המחלות והאלימות החברתית הם ביטוי של זה. תודעה קוטבית לא בריאה יוצרת נפרדות, נבדלות. דורש מאיתנו לקחת צד, ימני, שמאלני, וזה, גבירותיי ורבותיי, הבסיס לכל הסטרס והמתח. הטרגדיה היא שהנבדלות בסופו של דבר יוצרת את מה שאנחנו חוששים ממנו יותר מכל, לבד. הנפרדות גורמת, אחד, לשיפוט עצמי, זה הגב הדפוק שלי, אני טיפש, ושתיים, לשפוט אחרים ואת הסביבה. ימנים דפוקים, שמאלנים מטורפים, שרק מקצינה את הקוטביות. וכמה אנרגיה אנחנו משקיעים בלשפוט את עצמנו ואת האחר. חבל על הזמן. תודעה קוטבית לא בריאה. היא הלחם והחמה שעליה חיים פוליטיקאים, מפלגות, מערכת החינוך, מערכת הבריאות, קבוצות ספורט והלאה והלאה. הפילוג, הפיצול בחברה בין טובים ורעים, אדומים וירוקים, בעדנו ונגדנו. זה מה שנותן את הכוח לממסד, אך מנגד משסע בנו. הפילוג החברתי הינו ביטוי השתקפות של מצב פנימי, קוטביות לא בריאה, שבו אנו לא מקבלים, מתכחשים להיבטים מסוימים בנו. אז אם אתם מסתכלים על כף היד, ואבא נניח שזה הצד היפה של היד, וכעת אתם מביטים בגב כף היד ואומרים שזה הצד המכוער של היד, בשלב מסוים אתם מתחילים להבין שזו אותה יד. ליד זו יש שני צדדים, הפכים, מנוגדים, המשלימים האחד את השני. מכוער הוא חסר משמעות ללא יפה, וסבל הוא חסר משמעות ללא שמחה וההפך.
אם אתם מסוגלים להתחיל לראות זאת, להפנים זאת, שלכף היד שני צדדים, שלהם תכונות שונות, שאולי נתנו להם שמות שונים, ושהם שני צדדים, שני הפכים, המשלימים זה את זו. אז אתם מתחילים לעבור לשלב היותר בריא של התודעה הקוטבית. כמו שיש יום ולילה המבטאים שינויים במחזור של אותו יום, כמו שיש חורף וקיץ המבטאים מחזורים של אותה שנה, כך גם בנו. יש בנו חלקים שונים, בריאים וחולים, יש בנו היבטים שונים, ימנים ושמאלנים. ורק ברגע שנראה שכל החלקים הם אני, נוכל להחלים. רק ברגע שנוכל להכיל את כל הקצוות הפוליטיים והחברתיים, נוכל להחלים כחברה. בתודעה קוטבית בריאה, איננו רצים אחר חוויות טובות, או נפגשים רק עם אנשים שאנחנו חשים בטוב. אנו גם לא בורחים מנסיבות חיים קשות או מאתגרות, או נמנעים מלהיפגש עם כאלו שמעוררים בנו סערת רגשות. להפך, מפגשים, נסיבות אלו נועדו לשקף לנו, לתת לנו מראה להיבטים המודחקים, היבטים שאנחנו עדיין מתכחשים להם, היבטים שאנחנו מתנגדים להם. וזו ההזדמנות שלנו להכיל, להחלים אותם, לקבל אותם. אנו חיים בקבלה, שזה מה שהחיים מזמנים עבורנו לצורך ההחלמה, הצמיחה וההתפתחות שלנו. כשאנו מקבלים, יש זרימה, ביטוי לתנועה בין הקוטביות, תנועה שבכל שנייה מתבטאת באופן שונה, וכך אנו גדלים, כי כך גם בחיים. כעת אלמד אתכם תרגיל הלקוח מספרו של דוקטור דונלד אפסטיין, 12 Stages of Healing. תרגיל זה משלב נשימה, תנועה ומגע ממוקד, שנועד להביא אותנו למודעות ולמיזוג הקוטביות. שכבו על הגב והניחו יד אחת מעל הבטן, מעל הפופיק, ויד שנייה מעל בית החזה, בין הלב לגרון. כעת נשפו, הכניסו אוויר דרך האף, ונשמו, הוציאו אוויר דרך הפה. אך עשו זאת רק לאזור שמעל היד העליונה, מעל בית החזה, ונשמו לשם בין 4 עד 6 פעמים. אין צורך לקחת נשימות חזקות או מהירות או איטיות מדי, פשוט נשמו איך שאתם נושמים בטבעיות. כעת נשמו רק לאזור שמעל הבטן, מעל הפופיק, ושוב, הכניסו אוויר דרך האף והוציאו דרך הפה, ונסו למקד את הנשימה והתנועה רק לאזור שמעל היד התחתונה. שוב, נשמו לשם בין 4 עד 6 נשימות. כעת קחו נשימה אחת לאזור שמעל בית החזה, ונשימה אחת לאזור שמעל הפופיק, והמשיכו כך לסירוגין. כעת אתם לבטח שמים לב שיש פה שני חלקים, שני מקצבים, ולכל חלק יש את האיכות שלו, המקצב שלו, התחושה שלו. לבטח גם שמתם לב שאחד אולי יותר קל והשני יותר קשה. קשה לנשום לשם, קשה להזיז, יש הבדל בין אזור אחד לשני. כעת, ותוך כדי נשימה, בין אזור אחד לשני, הבה גם ניתן שמות, ביטויים, תכונות לכל אזור. אמרו בקול, יש בי חלקים שונים. חזרו על אמרות אלו בקול שאתם שומעים לעצמכם. יש בי חלקים מהירים וחלקים איטיים, חלקים חזקים וחלקים חלשים, חלקים ממוקדים וחלקים מפוזרים, חלקים פתוחים וחלקים סגורים. נסו לומר את הביטוי החזק לאזור החזק הממוקד ואת הביטוי ההפוך לאזור החלש. הבה ננסה עוד מספר ביטויים. יש בי חלקים אוהבים וחלקים ששונאים, חלקים טובים וחלקים רעים, היבטים חכמים והיבטים טיפשים, היבטים רציניים והיבטים מצחיקים. ואל תנסו להתייפייף. אם קשה לכם עם האמרות הללו, זה רק אומר עד כמה אתם לא מכירים בהיבטים הללו בעצמכם. היבטים ימניים,
והיבטים שמאלנים, היבטים מקבלים והיבטים כועסים. אבל כאן, אם אתם יכולים לצחוק, זה רצוי, כי הצחוק מפעיל אזור מסוים במוח שמאפשר לי לפתע להסתכל על כל התמונה ולראות את הפרודיה הטרגית של התודעה הקוטבית. אבל כל החלקים הם אני. כל החלקים הללו הם אני. מכאן, המשיכו את קצב הנשימה ונסו להגביר מעט את הקצב. וכעת, דמיינו שיש צינור המחבר, מקשר את החלקים. ופעם האוויר ממלא את הבטן, ופעם את בית החזה. איך שאנחנו מסיימים את הוצאת האוויר מהבטן, בית החזה מתחיל להתרומם. כעת יש חיבור, יש קשר בין החלקים, ומה שקורה זה שיש זרימה. ופעם הזרימה מתבטאת בבטן, ופעם בבית החזה. יש רק זרימה, אין נפרדות. המשיכו עד שאתם מרגישים שהתנועה נעשית מעצמה. שלגל יש כבר את האינרציה של עצמו. ורק אז הניחו ידיים לצידי הגוף וחושו את התנועה, את הזרימה של החיים.